בעזרת השם יתברך נראה בענייני הפרשה תחילה בראש. אני רוצה להתחיל מפרשה שעברה, סוף פרשת ויצא. וישכם לבן בבוקר וינשק לבניו ולבנותיו ויברך את הם וילך וישוב לבן למקומו. ויעקב הלך את דרכו, ויבקעו בו מלאכי אלוהים, ויאמר יעקב כאשר העם, מחנה אלוהים זה, ויקרא שם יעקב ומחניים. ככה מסיימת פרשה שעברה. האמת, תמיד הייתי תמה, מה קרה ללבן שישכים בבוקר? בכי היה מתפלל בנץ החמה, וישכם לבן בבוקר. צריך להבין, ייתכן, שכבר גם בלילה כבר יצא לצאת, לברוח מיעקב אבינו. שני הפכים בנושא אחד, יעקב אמת ליעקב, ולבן, כמו שכתוב, היה, כמו שכחנו בשבוע שעבר בשם החפץ חיים, מקור המרמה והרמאות, איך שניהם יהיו ביחד. טוב, בלילה, אומרת הגמרא, אסור לצאת בלילה, לא יצא אדם בלילה. שחיקה בהשכמה, ברגע הראשון שאכל לברוח מיעקב, קם וברח. אחי שיחיה אמר לי, אפשר לומר עוד הסבר, כיוון שהוא היה עובד עבודה זרה, בעבודה זרה המפורסמת הייתה שמש, להשתחוות לשמש. אז כנראה שקם בנץ החמה להשתחוות לשמש, אולי. כל פנים, והוא שב למקומו, עוד מעט נראה מה פירוש שב למקומו. ויעקב הלך דרכו ויפגעו במלאכי אלוקים. הזכרנו פעם דברים נפלאים שהביא אותו איש אלוקים קדוש, האדמור מצ'רנוביץ' היה, בעל באר מים חיים, שואל, מדוע התורה נוקטת לשון מלאכי אלוקים? אלוקים תמיד זה מידת הדין. אז אם היה כתוב מלאכי השם, מידת הרחמים, אבל פה כתוב ויפגעו בו מלאכי אלוקים. אז רש"י מביא בשם רבותינו, מה זה ויפגעו בו מלאכי אלוקים? אומר, המלאכים של ארץ ישראל באו לקראתו ללוותו לארץ, את יעקב אבינו. אבל הרב אומר ביאור נפלא מאוד. מה זה, מה פירוש אלוקים, מלאכי אלוקים? אומר, ויעקב הלך את דרכו, ככה מביא בבאר מים חיים על התורה. הלך גם אתה יעקב לדרכו הראשון אשר היה בתחילה כשיצא מבאר שבע. פירוש. למרות שישב אצלו, אצל לבן הארמי, שנים על שנים, 20 שנה, לא נשתנה אצלו כלום. יעקב היה במדרגתו כמו שהיה. צדיק, ישר, תמים, איש אמת, לא נשתנה כלום, הלך לדרכו הראשון ולא נגרע מהצדיק וצדקתו כלל וכלל כל זמן היותו בבית לבן הרשע. הזכרנו פה שהרמב״ם בהלכות דעות כותב שם פרק ו' דרך בריאתו של אדם להיות נמשך מאנשי מקומו, להיות מושפע מהם. יעקב אבינו עליו השלום בחיר שבאבות עם כל השנים שישב אצל לבן, לא נגרע ממנו כלום, נשאר איש אמת, לכן אומר הפסוק, לדרכו, אותה דרך, כשבא, אותה דרך יצא. לא חל אצלו שינוי משהו. כל זמן היותו בבית הלבן הרשע לא נשתנה. לא, שכל זמן שהיה דר אצל אותו רשע, לא למד ממעשיו כי הוא זה. ואם כן, ראוי שיפרע מלבן, שהוא לא למד מאומה מהצדיק שהיה גר אצלו. הנה, יש לך את חתנך, יעקב אבינו, בחיר שבאבות, תלמד משהו ממנו, תראה איך שהוא ישר, איך שהוא הגון, כמו שהוא אומר לו, גנובתי יום, גנובתי לילה, וכו' וכו'. כלום. לא למד, לא התפעל, לא לקח שום לקח ומוסר מיעקב אבינו לבן הרשע, על כן, ויפגעו בו, במי? בלבן, ויפגעו בו מלאכי אלוקים, מידת הדין באה לפרוע ממנו. הוא מפרש את הפסוק, כמו שאנחנו מבינים, ויפגעו בו ביעקב, אלא ויפגעו בו בלבן. למה? בלבן פגעו שלוחי דין אלוקים, וכך אמר המדרש, שחזר לבן למקומו, פירוש לעניותו, באו ליסטים, כך במדרש רבה כתוב, ונטלו לו כל אשר לו, כל מה שגנב ורימה ועשה, הכל נאבד בין לילה אחד. ועוד, למה כל זה? כדי, גם כדי לבטל מחשבתו הרעה, שהוא לבן חשב לבטל הברית ורצה לרדוף אחר יעקב. נכון, נשבע
נכון מה שאמר, בוא נכרות ברית וכו', כל זה מן השפה ולחוץ. הוא בתוך תוכו ביטל את הכל ואמר, ברגע שיעקב בורח אני רודף אחריו וכבר נעשה את הפתרון הסופי. זה מה שהוא רצה, אז לכן באו מלאכי מרום, כמו שרשי הביא, לשמור עליו ואת יעקב אבינו, ופגעו בו בלבן שלא ירדוף אחר יעקב. ועל זה רמז הפסוק למקומו, שחזר לבן למקומו, וישב לבן למקומו, למקומו הראשון, בעניות וכו', כדי שישאר עני שנחשב כמת, כמו שאמרה הגמרא בנדרים דף סמך דלת, ולא ירדוף אחר בית יעקב. ככה המדרש אומר את זה גם כן. על כל פנים, מה אנחנו רואים? שהקדוש ברוך הוא צופה ומשגיח על אהוביו, על ידידיו, יעקב אבינו בחיר שבאבות, ופגעו בו בלבן מלאכי אלוקים. כך הוא מפרש את הפסוק הזה. כל פנים, יש לנו מזה לימוד מוסר השכל, שכשאדם באמת הוא איש אמת ורודף אמת ובצדק, אז הקדוש ברוך הוא לא יעזוב ולא ייטוש. אחר כך מתחילה הפרשה שלנו. מה? וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. שואלים המפרשים, מדוע ולמה היה צריך יעקב אבינו לשלוח מלאכים, שליחים לעשיו? שלמה? שמעת מתגרה בו, שמעת מעורר אותו. ככה שלא מפרשים. אז ראיתי ברב חידה עליו שלום בספר פני דוד, מביא חידוש. מי גילה סוד זה לעשיו הרשע שיעקב אבינו חוזר? מי? אומר לבן שלח לו שליחים, עדיין הוא ברשעותו. אמר לו, תראה, אתה בן אחותי ואני הדוד שלך, כן? אני, יעקב ישב אצלי 20 שנה, וכל מה שרציתי לפגוע בו ולהזיק אותו, שום דבר לא עלה בידי. אם כן, עליך המצווה לגמור ולסיים את הסיפור עם יעקב אבינו. מה שאני לא הצלחתי, אני מאחל לך בהצלחה מרובה. לכן הוא עיר אותו שיבוא ויפגע ביעקב אבינו. ככה מביא הרב חידה, ואומר כתוב בספר הרשע, מביא מהקדמונים. אז יעקב נודע לו הדבר הזה, שולח מלאכים. רש"י אומר מלאכים ממש, ככה כתוב במדרש. מפרשים רבותינו למה מלאכים ממש, יש כמה פירושים. אחד, בשביל להפחידו, לירא אותו. אבל תמיד אני מזכיר מה שלימד אותנו המשגיח הצדיק, האור יחזקאל רבנו הגדול, אומר דבר נפלא. יעקב אבינו עליו השלום, הוא כל הזמן דעתו על בני ביתו, על אנשיו. אומר, עשיו אני מכיר אותו. הגמרא הרי העידה עליו, 5 עבירות עבר אותו רשע באותו יום, ביום פטירתו של אברהם אבינו. 5 עבירות, זה היה בן 15 וכבר רצה לתרבות רע בר מינן. מה? כפר בעיקר, כפר בעיקר רחמנא ליצלן, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, כמו שהגמרא אומרת שם. ואם כן, איך אני אשלח מהאנשים שלי אליו? ככה יעקב אומר, אם אני אשלח אנשים בשר ודם אצל עשיו, לך תדע מה יכול לעשות להם. לא בגלל שיהרוג אותם, יהרוג אותם גופנית. לא רק זה. אולי יגיד להם דברי נאצה, אולי יגיד להם דברי כפירה, ואז זה מאוד קשה להתפטר מזה. אם אדם שומע דברי מינות, דברי כפירה, זה לא קל להתפטר. סיפרתי פעם מה שמעתי מרבותיי, שהיה איזה אדם פה בירושלים, כך שמעתי, לא יודע את הפרטים בדיוק, והיה לו כל מיני דעות משונות, ופעם הוא רצה להגיד לאחד מהגדולים איזה חידוש. אמר לו אותו גדול, מצטער, ממך אני לא רוצה לשמוע. טוב, מה קרה? אומר, תראה, אני לא יודע מה אתה מדבר, לא יודע את הסגנון שלך, אולי חלילה יהיה דברים שלא כדעת, ואני, אין לי סבון למוח. כך הוא אמר, אתה מבין? אין לי סבון למוח, אם זה נכנס לראש לפעמים זה יכול להישאר שם שנים על שנים. מאוד קשה אחר כך להוציא את הדברים הללו. כך שמעתי מרבותיי, פרטים אני לא יודע, אבל כך שמעתי. ללמדנו, שאדם מה יכול להיות, אז אני אשמע, בין כזה לא ישפיע עליי, לא יפעל אצלי, אתה לא יכול לדעת. לפעמים זה נכנס, זה מחלחל שם, וזה כמו ארץ של נחש. יעקב אבינו יודע שהתפקיד שלו לגדל דור של מאמינים בבורא,
עובדי השם יתברך. אז הוא אומר, איך אני אשלח מלאכים סתם? לא רק בלי שירוג אותם, גם זו צרה. אבל היותר קשה, גדול המחטיאו יותר מהורגו. אם ידבר איתם דברי מינות, דברי כפירה של עשיו, אז לך תדע, לך תדע מה יכול להיות. לכן אומר, צריכים פה רק מלאכים ממש. הם לא ייפגעו. לא שמענו אף פעם שמלאך רוחני כולו, הוא יכול להיפגע מהדברים הללו, יש לו השפעה עליהם, לא. לכן שלח דווקא מלאכים ממש. ככה אומר האור יחזקאל זצ"ל. והפרשה שלנו, פרשה עמוקה, נפלאה, והרבה הרבה יש מה ללמוד ממנה. יש דברים שכבר הזכרנו, אבל מצווה לחזור עליהם. רבנו הרמב"ן זצ"ל מלמד אותנו על כל ספר בראשית. כבר פרשות שעברו, שאל אצל אברהם אבינו, שהוא נוסע למסעה וחופר את הבארות וכו'. כבר הרמב"ן שם וגם הפרשה שלנו כותב, אומר לך כלל, כשאתה בא ללמוד ספר בראשית, צריכים אנחנו תמיד לזכור מה לימדו אותנו רבותינו. אומר לך כלל, ותבין אותו בכל הפרשיות הבאות, בעניין אברהם, יצחק ויעקב. הכלל הזה הוא כלל גדול בתורה, שהוא מבאר לנו ענייני האבות, אברהם, יצחק ויעקב, כל המאורעות וכל המקרים שעברו עליהם, שהתורה מעריכה. מה רוצים פה? מה רצה הבורא יתברך ללמד אותנו? והוא עניין גדול, יסוד גדול בתורה, ורבותינו הזכירוהו בדרך קצרה, כמנהג רבותינו, שבמילים בודדות כוללים עניינים עמוקים ונפלאים. אמרו במדרש, תנחומה, כל מה שירה לאבות, סימן לבנים. מעשה אבות, סימן לבנים. מה התכוונו בזה? מה מונח בעומק דברי רבותינו? מפרש הרמב"ן. לכן, הכתובים מעריכים בסיפור המסעות, נסעו מפה, נסעו לשם, אברהם יורד למצרים וכו', כל הפרשות שקראנו. וכן, בחפירת הבארות, חופרים בארות, או מה מעניין אותנו? חפרו, סתמו, אברהם חופר, יצחק חופר, מה רוצים בזה? וכן שאר המקרים שיראו לאבותינו. באה התורה סתם לספר סיפורים בעלמא חלילה. החושב יחשוב כאילו הם דברים מיותרים, אין בהם תועלת. טוב, מה הרווחנו מזה? כן נסע, לא נסע, כן חפר באר, מה יש לי תועלת מזה? מה למדנו? איזה לקח יצא לנו מזה? אבל אומר הרמב"ן, לא, מעשה אבות סימן לבנים, כולם באים ללמד על העתיד. זה לא רק מה שהתרחש אצל אברהם, יצחק ויעקב, אלא על כל תולדותיהם. כל הדורות הבנים הבאים, הם צריכים ללמוד, לעיין ולהבין ממעשה אבות שהם סימן לבנים. כי כאשר יבוא המקרה לנביא משלושת האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, יתבונן ממנו דבר הנגזר לבוא לזרעו. מזה הוא כבר לומד מה עתיד להיות לבנים. זה לא רק מה שהיה אצל אברהם או יצחק אצל יעקב, זה גם לדורות הבאים. ועוד מוסיף הרמב"ן, חידוש גדול, מלמד אותנו, ודע כי כל גזרת עירין, כל גזרה של מלאכים בשמיים, כל גזרת העליונים שבורא עולם גוזר, זה פסוק בדניאל, אם תצא מכוח גזרה אל פועל דמיון, תהיה הגזרה מתקיימת על כל פנים. פירוש, כשבשמיים באים ומגלים לנביאים וכיוצא בזה מה עתיד להיות, אז יש דברים שלמרות שהודיעו אותם, הם יכולים להשתנות. הם עושים תשובה וכיוצא בזה וכו'. אבל אם נבואה יוצאת בפועל דמיוני, מבצעים ועושים איזה מעשה דמיון למה שהנבואה גילתה, חייב להתקיים על כל פנים. אין מזה חזרה, וזה חייב להתבצע ולהתקיים. נביא דוגמה. ולכן עושים הנביאים מעשה בנבואות, כמו ירמיהו. ירמיהו שציווה לברוך, התלמיד שלו, שבא ירמיה והתנבא על מפלת בבל, שהמלכות הזו בבל ששלטה בכפה היא מתבטלת. אז מה אומר לו? מביא לו את הנבואה, כותב לו את זה על ספר, ואומר לו, תלך, תיסע לבבל, תעמוד שם שפת הנהר, ותקרא את מה שכתבנו פה, וככלותך לקרוא את דברי הספר הזה, את הנבואה על מפלת בבל, תקשור עליו אבן, תיקח את הספר הזה, תקשור עליו אבן,
ותשליחהו אל תוך הפרט, תוך נער פרט, תזרוק את זה תוך הפרט, נער פרט. ואמרת, וככה תאמר, ככה תשקע בבל, כמו שהאבן הזו שקעה בנהר, בנהר פרט, ככה גם כן בבל תשקע. טוב, מה צריך את זה? מה זה המעשה הזה? משחקים בעלמה? חלילה. אומר, אם הייתה רק נבואה, אז יכול להיות שתשתנה הנבואה. אבל אם נתבצע מעשה המעיד על הדבר, כמו פה שהוא זרק והשליך את האבן לתוך נער פרט ושקעה, מוכרח שהנבואה הזו תחול ותתקיים, ומלכות בבל תשקע ותאבד מן העולם, וכמו שהיה. וכן, בעניין אלישע, אלישע הנביא, תלמידו של אליהו הנביא זכו לטוב, לפני שהוא מסתלק לעולם הבא, כך כתוב בספר מלכים, בא אצלו יואש, יואש היה המלך של מלך ישראל, היה לו הרבה מלחמות עם כל מיני אומות, בפרט עם דמשק, עם מהצפון, והתחיל לבכות, אומר לו, אדוני אלישע, אתה מסתלק חלום הבא, מה יהיה? מלחמות, מלחמות. מה אמר לו? תביא חץ וקשת ותירה לכיוון דמשק. ועל כל חץ וחץ שהיה יורה, היה אומר אלישע, חץ שואל השם, חץ שואל בדמשק, שתתבטא מלכות הזו של ארם. וכך היה אומר, ויאמר, חץ שואל השם, חץ שואל בארם, ויואש כשירה את החצים, כמה חצים ירה? 3. אז כתוב שם, ויקצוף עליו איש האלוקים. כשראה את זה אלישע, אז הוא קצף עליו. ויאמר, אמר לו, להקות 5 או 6 פעמים, ככה היית צריך לעשות. למה רק אחרי 3 פעמים שירית את החץ לכיוון ארם, הפסקת, היית צריך להמשיך עוד 2-3 עד 6 פעמים. ואז אם היית עושה כך, הקיט את ארם עד כלה, היית מחסל אותם עד הסוף, לא נשאר מהם שריד ופליט. אבל עכשיו שרק ירית 3 פעמים, אז יהיה לך 3 מלחמות שבהם אתה תנצח. תנצח את ארם, אבל לך תדע מה יהיה הרי זה, יכול להיות שהם ינצחו. שמה צריך את זה? הוא יושב בשומרון, ודמשק זה בצפון 10 קילומטרים משם, וירה חץ, כמה חץ יכול לעוף? 100 מטר, 200 מטר, אני לא יודע. אז זה יגיע עד דמשק? אלא, כמו שאומר הרמב"ן, נבואה שיוצאת עם פועל דמיוני מעין הנבואה, חייבת להתקיים בוודאות על כל פנים, אי אפשר לחזור מזה. לכן, רגז עליו אלישע ואומר לו, היית צריך לראות יותר 5-6 פעמים. כל פנים, אומר הרמב"ן, מזה אנחנו למדים שמעשה אבות סימן לבנים. ללמוד מכל דבר ודבר. הנה פה בפרשה שלנו. מה יש לנו פה ללמוד? אומר הרמב"ן, לקראת הפסוקים, כשיעקב אבינו נודע לו הדבר הזה, הוא שולח את המלאכים, מלאכים ממש, כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, אם לבן גרתי והחרדת, וילישור וחמור, וכו'. יעקב מדבר בענווה, מדבר בנמיכות, הוא קורא לעצמו עבדך, שהוא כאילו עבד של עשיו, ואומר וילישור וחמור, כאילו אין לו שום דבר. אבל כמו שאמרו רבותינו, יעקב אבינו מדבר באמת בענווה, בנמיכות, אבל הוא בתוך הדברים שלו רומז לעשיו, תשמע עשיו אחי, אני יעקב אחיך, אתה רוצה לעשות איתי שלום, מה טוב מה נעים, אם אתה חושב לעשות איתי מלחמה, אז ידע, אני לא מפחד, הקדוש ברוך הוא איתי ואני לא מפחד ממך, לכן הוא מדגיש, כה תאמרון לאדוני לעשיו, אומר לשליחים, אל תשנו מילה אחת ממה שאני אומר, בדיוק איך שאני אומר לכם, כך אתם תעבירו את הדיבור הזה, לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, אם לבן גרתי, וחרדת, וילישור וחמור, צאן ועבד לשפחה, ושלחה להגיד לאדוני. כבר הבאנו הרבה פעמים בשיעורים, מה שלימד אותנו בספר נפש החיים, שער ראשון, פרק י"ג, מביא הרבה הרבה מקומות מספר הזוהר הקדוש, שלימד אותנו סוד ויסוד בדברי המקראות, בדברי החומש. אומר, כך אומר הזוהר הקדוש, דע, בכל מקום שנאמר בחומש לשון הגדה, אז רזה דמילתא איתבי, פירוש. לא רק מה שאתה רואה בהסתכלות החיצונית מלמעלה, יש כאן דבר תמון נסתר שצריכים להתבונן, צריכים לעיין, ואז מתגלה כאן הסוד שבדבר. לכן אומר לו, ויש לך להגיד לאדוני, אני מדבר איתך בענווה,
אני עבדך, אבל תדע שאינני מפחד ממך. אני הכנתי את עצמי, תפילה, דורון, מלחמה, לא מפחד. לכן הוא אומר לו, עם לבן גרתי. פירוש, תדע לך, ישבתי לא יום ולא יומיים, 20 שנה, במאורה של הנחש הגדול, לבן, מקצת שבחו, ולא עלתה בידו מאומה. הנה, מלאכי אלוקים פגעו בו, והוא לא יכול לרדוף אחריי. אז תדע לך, אם אתה חושב לנצח אותי, אם לבן גרתי, אם גדולים ממך וחזקים ממך, התמודדתי וניצחתי, כי לא יעזוב השם עמו ונחתו לא איתו, שואל, קדוש ברוך הוא איתי. ורש"י מוסיף גם כן, אם תרי"ג מצוות שמרתי, אז המצוות הם השומרים של האדם כידוע, וגם הוא אומר לו, ויהי לי שור וחמור. מה זה שור וחמור? אז כבר הביא בעל הטורים, כבר כל המפרשים מדברים על זה, שור וחמור, זה יוסף הוא שור, וחמור זה יששכר, כך אומר. רומז ליוסף שהוא שטנו של עשיו, ולישככר שעוסק בתורה, לקיים הכל כל יעקב בבתי מדרשות. פירוש, איך נאמר במילים שלנו המדוברות, יש לי גם נשק סודי שיכול לחסל אותך, אדוני עשיו. יש לי את השור ויש לי את החמור. שור זה יוסף, שטנו של עשיו, כמו שכתוב בפרשה שעברה, ברגע שנולד יוסף, אומר לו יעקב אבינו לבן, אני חוזר הביתה. כבר יש לי את הנשק שלי, יוסף הצדיק, שהוא המחלה של הרע, כמו שאמר בצדוק זצ"ל, יש לנו שני משיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. מה התפקיד של משיח בן יוסף? אומר, משיח בן יוסף זה יוסף הצדיק. הצדיק שגובר על יצרו. זהו הצדיק הזה, זה הצדיק האמיתי, שמנצח את היצר שלו, כמו יוסף הצדיק בניסיון בפרשות הבאות. כוחו לבער את הרע מן העולם. משיח בן דוד בא מדוד המלך, יהודה, צדקה ממני, הוא הבעל תשובה, הוא זה שמקרב את האחרים לעבודת הבורא יתברך. זה מה שאנחנו אומרים ביום שבח. באלילים קרות יקרתון, זה התפקיד של משיח בן יוסף, להכרית את עובדי האלילים. ואחר כך, אחרי שיש לנו את הדבר הזה, אז נתקן עולם מלכות שדי, שיקבלו עול מלכותו יתברך. לכן אינני מתיירא כלל וכלל ממך. אתה עשיו, יש לך גיבורים, יש לך שודדים, בסדר. והיא לי שור וחמור, אז אני לא מפחד. אתה רוצה לשלום, מה טוב, מה נעים. אם אתה רוצה חלילה לצאת לקרב, למלחמה, אז תדע לך. לכן יש לך להגיד, יש כאן רזה דמילתא. מדבר בנמיכות, בענווה, כאילו אני העבד וכו' וכו', אבל שתדע לך, אינני מפחד ממך. ולכן עושה לעצמו יעקב אבינו, כמו שאמרנו, תפילה, דורון, מלחמה. יש להבין מה העניין הזה של התפילה. כבר עמדו על זה רבותינו הקדמונים, כמדומני רבי יוסף אלבוז הצל מהראשונים, עומד, סוף הראשונים, עומד בספרו ספר העיקרים. איך תפילה פועלת? מה כאן המהות? מה כאן ההבנה? חלילה יצא על ראובן, חלילה יצא איזה גזרה מן השמיים, שיהיה חולה דוגמה. שיהיה חולה חלילה. שמתברך של ההפעה שלמה על כל חולמו ישראל. אמן. הנה, עומד זה ראובן, מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר בונו של עולם, אבינו שבשמיים, רחמן מלא רחמים, תרחם עליי, תחוס עליי, אני מודה ומתוודה, חטאתי, עוויתי, פשעתי. והתפילה הזו פעלה ונתבטל. נתבטל הגזרה הזו, טוב, איך זה, מה קרה פה, מה כאן ההבנה? אומר בספר העיקרים דבר נורא, אומר נכון, הגזרה יצאה על ראובן זה, כך היה, החליטו, לפי מעשיו, לפי פעולותיו וכולי, יש חשבונות בשמיים. ברגע שהוא בא בתפילה לבורא יתברך, מתחנן, תפילה, כמו שלימד אותו המשגיח זצ"ל על פי הפרשה שעברה, תפילה עניינה של התחברות. נפתולי אלוקים נפתלתי את אחותי, אומר רש"י, נפתולי אלוקים נפתלתי, נתחברתי. כוח התפילה לרומם את האדם להתחבר לבורא יתברך. וברגע הזה שהוא באמת פונה לבורא בתחנונים, מבקש, מתפלל, מעומק דליבה, אין צריך לומר שאם יש שם גם בכיות, אז עוד יותר, בוקע את כל השערים, אז שערי דמעה לא ננעלו. אז הוא מתעלה, הוא כבר לא ראובן, הוא נהיה שמעון, הוא נהיה שלמה, זה מישהו אחר. אז על ההוא שהיה קוראים לו ראובן, יצאה הגזרה.
אבל בשעה שאדם מתפלל, מתקרב לבורא, מתחבר אליו, נפתולי אלוקים נפתלתי, אז מי? אז עלה הוא יצא גזרה, אבל אני כבר מישהו אחר, פנים חדשות באו לכאן. למה תהיה הצרה הזו? למה יהיה החולי הזה? זה ההבנה איך תפילה פועלת, וצריכים לדעת את הכוח העצום שיש בתפילה. יש בספר דברי הימים, מתאים גם לזמננו וגם לדעת את זה, יש שם סיפור על עשה. עשה היה מבית המלוכה של דוד המלך, היה מלך צדיק, עשה, ושם מסופר שהיה לו מלחמה כבדה. כך כתוב בדברי ימים ב' פרק י' ד'. ויצא אל עשה מלך יהודה, זרע הכושי, בא ממדינת כוש, בחיל 1,000,000. כמה צבא? 1,000,000, מיליון לוחמים. ומרכבות 300. זה הטנקים של אז. אתה מבין? צבא אדיר, 1,000,000, צרף לכך גם כן את ה-300 מרכבות הללו, כמו שאמרנו, זה היה הטנקים של זמנו, מי שיש לו זה מנצח במערכה. ויבוא עד מרשה, כבר התקרב מאוד מאוד לארץ ישראל. אז מלחמה, בא לכבוש את ארץ ישראל. ויצא עשה לפניו. זה מלחמה, הוא המלך, מלך ליבם של ישראל, צריך לדאוג שאיך להילחם. הרמב״ם בלוחות מלכים כותב, בלוחות מלכים ומלחמותיהם. המלחמה מוטלת על המלך. כמובן, יועצים מסנדרין, כמו שאמרה הגמרא, אבל הוא עומד בראש החזית. ויצא עשה לפניו, ויערכו מלחמה, עומדים עכשיו לערוך מלחמה עם הזרע הכושי, זה תרתי דסתרי דרך אגב, והוא עושה עכשיו מלחמה. לפני המלחמה, מה עושה עשה? אומר הפסוק, ויקרא עשה אל השם אלוקיו. ויאמר, השם, אין עמך לעזור בין רב לאין כוח. עוזרנו השם אלוקנו, כי עליך נשענו ובשמך באנו על ההמון הזה, מיליון חיילים. השם אלוקנו, אתה אל יעצור עמך אנוש. פירש רשי שם, מיוחס לרשי. כלומר, אף על פי שאנחנו מעטים לעומתם, והם רבים כחול הים, תבין איזה צבא בא, כחול הים, אלפים רבבות מיליונים, ואין כוח לנו לעמוד בפניהם, עם כל הצבא שיש לי, עם כל הנשק שיש לי, אבל כנגד המיליון חיילים האלה, עם 300 מרכבות, אני לא יכול לעמוד, לכן, אבל אתה ריבון העולמים, עוזר בין רב לאין כוח, פירוש שיש לך כוח לעזור, אתה עוזר, זה לא תלוי במספר אנשים, יהיה 1,000,000, יהיה 1,000 יותר. לפיכך, עוזרנו השם אלוקנו, כי עליך נשענו. אין לנו עוזר, מלך עוזר, משיע ומגן, רק אתה. כך הוא מתפלל לבורא יתברך. ומה כתוב בהמשך? ויגוף השם את הכושים לפני עשה ולפני יהודה, וינוסו הכושים, וירדפם עשה ועם אשר עמו עד לגרר, ויפול מהכושים לאין להם מחיה, כי נשברו לפני השם ולפני מחנהו, ויסעו שלל הרבה מאוד. ויקו את כל הערים סביבות גרר, כי היה פחד השם עליהם, ויבוזו את כל הערים, כי ביזה רבה הייתה בהם. ככה פסוקים שם בספר דברי ימים. ראיתי שם בפירוש של הגאון מלבים זצ"ל, שהגאון הגאונים אומר פה דיוק נפלא מאוד, פלא פלאות. אומר, שים לב, מה כתוב פה? הרי שעשה, מתפלל מעומק דליבה, מתחנן, בונה של עולם, עוזרנו השם אלוקינו, עליך נשענו, אין לנו נשק אחר, רק אתה, בשמך באנו על ההמון הזה, כל החיילים האלה של הזרע הכושים, בשמך, מה כתוב? ויגוף השם את הכושים לפני עשה. אומר הגאון מלבים, ויגוף, כאשר ביקש עשה, כך נהיה. השם נגף את הכושיים לפני עשה בלא מלחמה כלל. כבר לא היה צריך להילחם אפילו. כבר באה מכה על, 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 על הזרע הכושי ועל הצבא שלו 1,000,000, וכבר קדוש ברוך הוא נגף אותה מגפה וחולי ומה שאתה רוצה. כבר לא היה צריך עשה לצאת למלחמה. למה שכתוב בהמשך, בהמשך הפסוקים, ויקו את כל הערים סביבות גרר, אומר הגאון מלבים, זה בכלל לא הולך על, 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 על הכושים הללו, זה הולך על פלישתים שיהיו סביבות גרר, ואחרי הניצחון הנורא של עשה,
הם הצליחו גם להכות את הפלישתים בגרר, ולכן כתוב שם ויקו, אצל זרח הכושי כתוב ויגוף, פה כתוב ויקו, ולכן ניצחו, והמשך הפסוקים תראו שם שהם ברחו ולקחו את כל השלל וכו' וכו'. מה רואים? שאומר הגאון מלמין ויגוף השם, השם נתברך נגף את הכושים לפני עשה בלא מלחמה כלל. למה? כשיש אמונה כזו ותפילה כזו ועשה הצדיק, אז לא צריך אפילו להילחם. כבר הקדוש ברוך הוא יילחם. הקדוש ברוך הוא, אתם תחרישו, הקדוש ברוך הוא כבר יעשה את הכל. פלאות. לכן מתפלל יעקב אבינו. הוא לוקח את הנשק הזה של תפילה. כמו שאמרנו, כוח התפילה עצום ונורא. הקראנו פה לפני כמה שבועות דברי רבנו בחיי עליו ושלום, מה שהוא אומר. זה לימוד מוסר השכל כאן. אומר רבנו הרמב"ן פה אצלנו, בפסוק ב', פרשת וישלח נכתבה הפרשה הזו, כמו שדיברנו מקודם, מעשה אבות סימן לבנים, להודיע כי הקדוש ברוך הוא הציל את עבדו וגאלו מיד חזק ממנו. גאלו מיד חזק ממנו, עשיו לא בא בשביל להשלים וכיוצא בזה, הוא בא עם החיילים שלו, עם הצבא שלו, להשמיד ולהרוג ולאבד חלילה את כולם. ושלח מלאך ויצילנו, היה עזרה עזר אלוקי מן השמיים ליעקב אבינו, וללמדנו שהוא לא בטח בצדקתו. יעקב אבינו יגיד, טוב, בחר שבאבות, יש לי גם הבטחה, מה אני צריך, מה יש לי לדאוג, מה אני צריך לעשות דורון, מה אני צריך זה, אני, יש לי את סייעתא דשמיא, יעקב הצדיק, מי לא יודע מזה? לא, דרכם של הצדיקים למעט מכוחם, לא, והשתדל בהצלה, עשה את כל האופנים, תפילה, דורון, ורמז לדורות, מעשה אבות, סימן לבנים, כי כל אשר אירא לאבינו יעקב עם עשיו אחיו, כך יאירא לנו תמיד עם בני עשיו. הרדיפה הזו היא לא הייתה רק אצל יעקב, אלא כל הדורות כולם, בני עשיו, רודפים את יעקב. ואם כן, מה אנחנו צריכים ללמוד מזה? וראוי לנו לאחוז בדרכו של הצדיק ונזמן עצמנו לשלושת הדברים, תפילה ודורון ולהצלה אם צריך את להילחם, לברוח ולנצל. וכבר ראו רבותינו הרמז הזה מן הפרשה הזאת, והרמב"ן מביא שם את הסיפור על רבנו הקדוש שהיה נשיא ישראל, כל פעם שהיה מוזמן לבוא לרומא אצל מלכי רומא בענייני ארץ ישראל, הוא היה הלב של בית ישראל, רבי יהודה הנשיא, כמדומני השבוע היורצייט שלו, אז הוא היה לומד פרשת וישלח, לומד אותה, מעיין בה איזה דרכים נקט יעקב אבינו, ומה אני צריך לעשות. מפה הוציא מעשה אבות, סימן לבנים. אכן צריך גם דורון, כבר סיפרנו הרבה פעמים מה שמובא בספרים, כל מיני אופנים שדורון ביטל את הגזרה של אומות העולם על ישראל. מסופר על רבנו החפץ חיים זצ"ל, כך הייתי הביאו, שבאו אצלו ואמרו, כבוד הרב, באיזה עיר שם בחוץ לארץ, היה שם הגוברנטור, שר העיר, צורר היהודים, ושונא ישראל כמנהגם, והוציא גזרות קשות על ישראל. טוב, אז ניסו ללכת בדרך של דורון, לתת לו איזה שוחד וכו' וכו', ובזה שאת הגזרה לא יבטל, רק יגיד שתהיה עוד 200 שנה, אתה מבין? נדחה אותה, אתה מבין? פתאום נתברר שההוא לא מקבל, לא מקבל. חידוש נפלא שגוי לא יקבל שוחד, אפשר לברך שהחיינו, אתה מבין? מה קרה? באו לחפץ חיים ואמרו לו, רבי, כך וכך הסיפור, אנחנו לא יודעים מה לעשות. שאל אותם הרב, אתם הכנתם איזה דורון, ככה לתת לו, לפייס אותו. אומר, הכנו, אבל לא מקבל, חידוש, לא מקבל. אמר להם, תלמדו בפרשה. כשיעקב אבינו פוגש את עשיו, המשך הפרשה. אז הוא שואל אותו, מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי, מה ששלחת לי את כל הדורון הזה? ויאמר, למצוא חן בעיני אדוני. נתתי לך את זה, מתנה למצוא חן בעיניך. ויאמר עשיו, יש לי רב, אחי. יש לי הרבה, אפילו יותר ממה שאני צריך, יש לי רב. יהיה לך אשר לך. חידוש נפלא, גם הוא פתאום מוותר על הדורון. ויעקב אבינו מדבר איתו בענווה, ואומר יעקב, אנא, אם נא מצאתי חן בעיניך,
ולקחת מנחתי מידי. אני מבקש ממך מה ששלחתי לך, שישאר אצלך. וקח נא את ברכתי אשר הובאת לך, כי חנני אלוקים ויש לי קול. הוא אמר רב, והוא אומר קול, כדרך הצדיקים, לא משוויץ, ויש לי ראש לי יותר אפילו. ויפצר בו ויקח. אמר להם רבנו החפץ חיים, קיימתם ויפצר? עוד לא קיימתם. לפעמים הוא לא רק מקבל הגוי, צריכים גם להתחנן אל פניו, ותעשה איתנו חסד, ותעשה טובה, כמו שהקובן אומר, כחנה, כחנה. אז אם תקיימו ויפצר, מוכרח שיקח. אין ברירה אחרת. איך אמר אותו גדול, רבי ישי מקריסטיר על זצל, או שיקח או שימות. אין ברירה אחרת, אתה מבין? מוכרח, אם כתוב פה, ויקח, מוכרח. רק מה? צריכים גם לפייס אותו. ותועיל בטובך, ברוב רחמך, ברוב חסדיך, תעשה איתנו חסד וכו' וכו'. ויפצר, זה מעביר את הגזרות, וכך השתמשו רבותינו בכל הדורות. אין לנו נשק אחר. לדעת את זה. דורון הרבה פעמים פועל. יש עוד סיפור מפורסם גם כן, גם כן איזה רשע גדול, שהוא מלך ארור אחד, שהוציא גזרה על היהודים, והוציא גזרה בתוך גזרה. מה? שלא רק הוא גוזר עליהם גזרות, גזרה נוספת, שאף אחד לא יבוא לדבר איתו לבטל את הגזרה. ואוי לו, ואוי לנפשו, אם יבוא אליו לדבר איתו בדבר הזה. טוב, עכשיו הוא גם נעל את הדלת, כבר לא מרשה גם לבוא לדבר איתו. אי אפשר לשלוח למשלחת, אי אפשר לשלוח לו זה. טוב, מה יעשו? התפללו, התפללו, התפללו כמו שראינו תפילה. ואחר כך הרב שם בעיר, אינני זוכר את שמו, אמר להם, מצאתי פתרון. תכינו שוחד גדול, כסף וזהב, אבנים טובות ומרגליות, ואני הולך. אמרו לו, רבי, איך תלך? הרי הרשע הזה, לא רק שגזר את הגזרה הנוראה, עוד גזר שלא יבוא אליו ודבר איתו בכלל, אז איך תעשה? אומר, השם ברך יעזור. והסיפור מפורסם, בא לארמון המלך, דפק בדלת, אמר, תגיד, אמר לשוערים שם, תגידו שהרב של יהודים רוצה לדבר עם המלך, מילה אחת, רק מילה אחת, לא יותר. טוב, באו אמרו אדוני המלך, יושב שם הרב של יהודים בפתח ורוצה לדבר איתך, ומבטיח רק מילה אחת, לא יותר, מילה אחת. מילה אחת, נו, מה יכול להגיד במילה אחת? בסדר, תגידו לו, אבל אם ידבר שתי מילים, על העץ גבוה אני תולה אותו, 50 אמה. אמר, בסדר. באו לרב, אמרו לו, תשמע, המלך נסים לקבל אותך, אבל בתנאי שאתה מדבר מילה אחת ולא יותר. שתיים, חלילה זה עצת לי המוכן. בסדר, נכנס. זה אצל המלך, הוציא את כל הכסף והזהב, אומר, מתנה! ובזה בטלה הגזרה. ראה את הכסף והזהב, הבנים טובות, כן, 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 בסדר. והפצר בו, לפעמים צריכים להפציר, זה הנשק שלנו. דבר ראשון, התפילה, שאדם ידע את זה, כי לא יתוש השם עמו, כדי שבחור עונה לעמו ישראל, בעת שווה מלך, בכל מצב, בכל מצב. יש לנו השגחה של בורא עולם, בכל תנאי, בכל מצב. מה היה פה כשהארורים הללו, הרשעים ממה שימה וזכם, כשהגיעו למצרים ורצו להיכנס הגרמנים, המופתי הנבל, נסע אל הצורר הגדול למה שימם ואמר לו, מה אתה עושה שם בחוץ לארץ, משרפות, אושוויץ וכו'? בוא פה לארץ ישראל, בוא תעשה את זה ונעשה את הפתרון הסופי. סיפר לדודי רבי אברהם זצ"ל, שכבר התחילו לבנות משרפות ליד שכם, העיר הזו מועדת לפורענות, כמו שאומרת הגמרא. ואז באו ונכנסו וכבשו את כל צפון אפריקה כידוע. ואז מה היה? מי יכל לעצור אותם? מי? שכל הגייסות של רומל שכבשו את כל צפון אפריקה והגיעו כבר על הלמין וכו' וכו' שמה. מה עשו פה? תזכרו, תשאלו את הזקנים, סיפר לי אבא שלי עליו השלום, סיפרו כולם. מה עשו? עשו עצרת תפילות ובחיות. אני לא מדבר על הסוכנות שברחו מיד ללונדון, אתה מבין? עלו הם עצוב נמלטו. אלה שנשארו פה, ישבו וברחו והתחננו יום ולילה, עשו משמרות תהילים, עשו משמרות של תפילות, בהר הזיתים, על הציון של אור החיים הקדוש וכו' וכו', הסיפור ידוע, דיברנו על זה. רבי שלום שבדרון סיפר, ששמעתי מפיו, שאומר שהגיעו לשם לא רק שומרי תורה ומצוות, חרדים לדבר השם, אפילו מהקיבוצים הגיעו, מעין חרוד וכיוצא בזה, ידעו, מה, ייכנס פה, נגמר הסיפור, מה, מי יציל אותו? מי יכול לעמוד כנגדו? מי? הפלמח עם מקלות כפאפ, יעצו את הטנקים שלו, אתה מבין? תפילה! ואז, כמו שהיה סיפור ידוע, התפללו על הציון של הר החיים הקדוש, ששם עוד מרמוסייתין עמד גם כן פלל, ואמרו לו, כבוד הרב, איש אלוקים קדוש, תראה, תעודד את הציבור, כולם שבורים, כולם נתקעים בפחד אימי. אז הוא לקח את התהילים כמו שידוע ושם נגד עיניו, ואחר כך, אחרי זה רגעים, אמר, לא יבוא, לא ייכנס, וכך היה, כבר שמחה וששון ליהודים. תפילה,
זה הנשק שלנו, גם בצרה כללית, גם בצרה פרטית, שאדם בא לבורא יתברך, מודה ומתוודה, בוא נשאלם, אני מודה, עתתי, אביתי, פשעתי, תסלח לי. הקדוש ברוך הוא שומע את הסליחה, הוא רוצה את זה, חנון המרבה לסלוח, והדגש על המילה מרבה, בשר ודם לא יכול לסלוח, פעם אחת מבקש, טוב, סלחים לו, פעם שנייה, בקושי, פעם שלישי, תעוף מפה, מה אתה מבלת הראש, כל פעם תפגע בי ותבוא לבקש סליחה, תלך. אבל בורא עולם, חנון המרבה לסלוח, הקראנו פה מאיגרת הקודש של הגאון הרב זלמן זצ"ל, שאין נפקמינה בשמיים זה פעם ראשונה, או פעם המאה, או פעם האלף. חנון המרבה לסלוח. אבל כשאדם בא בתחנונים, בא בבקשות, שומעים. לדעת הדבר הזה, זה הלימוד הגדול מהפרשיות שלנו. איך לבוא, חלילה, אם יש עץ רע ליעקב, ממנה יבשע. הדרך, האופן להיבשע, זה מהדברים הללו, שאנחנו באמת מבינים שצריכים לתקן, וצריכים להשתפר, ועושים את זה, אז זה פועל. ויש המשך הפרשה, אחר כך יש לנו עוד סיפור עם המלאך, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. זה גם כן דבר נורא נוראות, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. נשגב מבינתן, כל פנים אצלי, יעקב הוא בן אדם, מלאך. הוא מלאך, רש"י מביא, האיש הזה היה שורו של עשיו, שורו של עשיו. ובן אדם נלחם עם מלאך עד עלות השחר. אין רגע אחד של מנוחה, מלחמה כל הלילה, נאבקים עד עלות השחר. ודרשו רבותינו, רש"י מביא, שורו של עשיו היה. עד עלות השחר. ואיך לא הצליח? איך לא הצליח המלאך, מלאך, לנצח בשר ודם? פלא פלאות. מצווה תמיד לחזור ולשנן מה שלימד אותנו רבנו הספורנו, היה לפני 400-500 שנה, יש לו פירוש יקר ונפלא מאוד על התורה, ואומר כאן יסוד, וכבר יסוד הזה גם כן כתוב ברמב"ן, בחלק שלישי מספר המורה, שם הוא מעריך את זה בפרק נון א', אומר, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר, ולא יכול לו. למה לא יכול לו? אומר רבנו ספורנו, כיוון שלא הפסיק את דבקותו בבורא. לרוב דבקותו תמיד באל, במחשבה ובדיבור, לא יכול לו. ברגע שאדם דבוק בחי עולמים, כמו שהוא אומר, הן בדיבור, הן במחשבה, יעקב אבינו לא השיח דעת שנייה אחת מבורא עולם. לכן לא, לא, לא יכול לו, כשאדם מחובר עם בורא עולם לא יקרה לו כלום. זה יסוד ויסוד גדול, אז לא יכול לו. אז אם כן, איך פגע בכף ירכו? וירא כי לא יכול לו, לא יכול להמית את יעקב, כי יעקב אבינו לא, לרוב דבקותו תמיד באל יתברך במחשבה בדיבור. והנה, ויגע בכף ירכו ותקע כף ירך יעקב באבקו עמו. מפרש הספורנו עליו השלום, ויגע, הודיע לו, מגלה לו המלאך ליעקב אבינו, אומר לו אני מלאך, שרו של עשיו, אני מגלה לך, מודיע לך, הודיע לו את החטא העתיד להיות במדריכי עמו, במנהיגים של הדורות הבאים, מי הם ומה הם ומה יעשו לבית ישראל, כך הודיע לו, גילה לו, ובראותו ובדאגתו, כשיעקב אבינו נודע לו, אוי ביי, מה יעשו עם הבנים שלי לעתיד לבוא? המנהיגים הללו, פסק הדבקות ותקע כף ירכו באבקו. ברגע הזה שהוא שומע, חלילה חלילה, מה יעשו אלה מדריכי עמו, כמו שכותב אבן הספורנו, אז היה רגע קט של הפסק מהדבקות, פסק הדבקות, ולכן לכל לקוט אותו בכף ירכו. דברים לא רעים אומר פה. פה אנחנו לומדים, אם אדם נמצא עם חי עולמים, מחובר איתו, שום דבר לא יקרה לו. הרב חידה עליו השלום, מביא את הגמרא במסכת סנהדרין, הזכרנו זה פה. שם מבואר על המורה קדוש שהלך בדרך. והנה, ככה מספר את הגמרא שמדפנו זין כמדומני. והנה הוא רואה חבורה של אריות מתקרבים אליו, נהום באפי,
התחילו לשאוג, הכפרים שואגים לטרף. אתה יכול להבין שאם שואגים זה לא חיוך, אתה מבין? הם באים לעשות שודת סיום, מה שנקרא, אתה מבין? אמר הרב, ריבונו של עולם, כך כתוב שם, הכפרים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. רעבים! מיד, כמו שכולם מכירים את הסיפור שם בגמרא בסנהדרין, נחית אתרת אתמתה מן שמיה. נפלו שני ריחיים של בשר מן השמיים, ואמר להם, תפדלו, בשר בשגחת בדס של שמיים, כשר מי זכה לאכול מזה. אכלו, אחד אכלו ואחד השאירו, ולקח את זה לבית המדרש, ושאל אותם, תודה רבה. ושאל אותם, מה זה, אנחנו מותר לנו גם כן לאכול? אמרו, ודאי, איזה שאלה זו. וכי ירד דבר תמי מן השמיים? טוב, עד כאן הגמרא. אומר הגאון חידה בספר פתח עיניים, דיוק נפלא. דיוק נפלא. ברגע שאותו המורה קדוש שראה שמתקרבים החבורה הזו של האריות והתחילו לשאוג. מה הוא אמר? הכפרים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם, ומיד ירדו תריאת מתה, ירדו שני ריחיים של בשר, ואכלו את זה, אכלו את האחד, אכלו את זה האריות. אומר דקדק לשון הגמרא, לא כתוב שהוא התפלל, אותו המורה לא כתוב, ריבונו של עולם, תציל אותי, תעזור לי, באים חיות רעות, באים לטרוף אותי, תעזור לי, אנא השם משיע נא, אנא השם מצליח נא, לא כתוב. הוא רק סך הכל אמר את הפסוק, הכפרים שואגים לטרף ולבקש מלוכלן, גם בלי תפילה אפילו, עד כדי כך. למה? לרוב דבקותו בבורא התברך, מיד נשמע הדבר ומיד ירדו הירחיים האלה מן השמיים. זה נס היה להם לאריות. אם היה אומר, ריבונו של עולם, פצת הארץ את פיה ותבלע אותם, היה גם כן קורה, אתה מבין? היו חברות של קורח, אבל הוא חס עליהם, צער בעלי חיים, רעבים, מסכנים. כשאדם נמצא דבוק בחי העולמים, זה כללים אחרים בכלל. לכן הוא לא יאכל, רק איפה הוא פגע, ותקע כף ירך יעקב. ואמרו, בזוהר הקדוש, מי זה הכף הזו? הרגל הזה, תמכין דאורייתא, פירוש, כאן הייתה המכה, בתמכין דאורייתא. אמרנו הרבה פעמים, רבי אלחנן זצ"ל, השם ייקום דמם, אומר, בקובץ מאמרים, שמצוות תלמוד תורה, שלושה חלקים יש בה. אחד, הלימוד האישי של כל אחד, שקובע עיתים לתורה, בא לשיעורים, לומד בתוך ביתו וכו'. ב', ושננתם לבניך, לגדל את הבנים לתורה ומצוות מעשים טובים. גימל, דבר שלישי, תמכין דאורייתא, להיות תומך בממונו לתורה, לשיעורי תורה. אני לא רוצה לחזור על הירושלמי שהביאו את התוספות במסכת סוטה בדף למדבר, מפחד, מי שרוצה יעין שם, מביא לרעיון. מי שלמד ושנה ושימש חכמים, ולא תמכין דאורייתא, רחמנא ליצלן, אני לא רוצה להקריא, תעיינו שם. כמה חמור הדבר, כמה העונש חמור. אז להיות גם תמכין דאורייתא, מוסיף רב צדוק זצ"ל דבר נפלא מאוד. בגמרא במסכת חולין, דף צדיק ב', כתוב שם ככה, שלחו מיתם, שלחו מארץ ישראל לבבל. אני אומר בלשון שלנו, אבל שם זה בארמית, יבקשו העלים על האשכולות, שאלמלא העלים לא יתקיימו האשכולות. מפרש רש"י, בגפן יש עלים ויש אשכולות, אשכולות הענבים. אז שלחו מארץ ישראל לבבל. מה? אנחנו אומרים שהאשכולות, אלו התלמידי חכמים העוסקים בתורה, הם יתפללו ויבקשו על העלים. העלים אלה הבעלי בתים וכו', שיבקשו האשכולות על העלים. למה? כי אלמלא עליה לא יתקיימו יתקליה. אלמלא שיש עלים, האשכולות לא יכולים להצליח ולא יכולים להתקיים. כי אומר רש"י, מי מגן על האשכול בגפן, מי מגן על האשכול שלא יתקלקל מהשמש, מהרוח, מהברד? העלים. לכן התפקיד של התלמידי חכמים, להתפלל ולבקש על התמכין דאורייתא, שיהיה להם כל טוב סלע, באמת מגיע להם. מוסיף רב צדוק זצ"ל דבר גאוני, מדוע ולמה רבותינו קבעו את הממרה הזו, יש שם דף שלם בענייני תמכין דאורייתא, דווקא במסכת חולין. איזה פרק זה? איזה פרק? גיד הנשה. כי ותקע כף ירך יעקב, מה אומר? בגיד הנשה, לכן רבותינו קבעו את העניין הזה של תמכין דאורייתא בפרק הזה, כמו שאמר הזוהר,
שבתקה כפיך החול של תמכין דורייתא. לכן, מי שיש לו שכל שידע להשקיע במקום כזה, כאן המניות תמיד עולים, אף פעם אין ירידה, אף פעם אין נפילה, אין בורסה עליה שלום, כמו שהיה כמה פעמים, אתה מבין? פה זה תמיד עולה ומצליח, ויש סיפור נורא, קורא על לב, על אחד מגדולי העשירים שהיה ברוסיה בליטה, והוא בא פעם אצל רבנו החפץ חיים זצ"ל, סיפור ידוע, ואמר לו שהוא מעוניין לבנות לו את הישיבה. הישיבה ברדין של רבנו החפץ חיים זצ"ל, הוא רוצה לבנות לו את הבית מדרש, את הישיבה. אמר לו החפץ חיים, לא, אני רוצה שלכל בית ישראל יהיה חלק ונחלה בדבר הזה. זה לא רק לאדם פרטי אחד, כל אחד ואחד, לפי כוחו, לפי מצבו, ייתן וישתתף, וככה בית מדרש הזה, הישיבה הזו, היא ישיבה ששייכת לכל בית ישראל, לא לאדם אחד פרטי. טוב, אמר לו אותו עשיר, כבוד הרב, דבר אחד אני אומר, בבקש. אתה אומר, אני מבין שכולם יהיה להם חלק ונחלה בדבר, זכות הרבים, אני מבין. אבל תן לי שיכולת שאני אבנה קיר אחד, שזה יהיה עליי. כל ההוצאות של הקיר הזה, צד מזרח, צד מערב, לא נפקמינה, זה יהיה חלקי. אני רוצה לתת כל הסכום הזה, בקיר הזה, בכותל הזה, זה יהיה רק שלי. טוב, בסדר, זה מסכים. ומה קרה אחר כך, כולם יודעים, עלו הבולשוויקים והקומוניסטים וכו' וכו'. דבר ראשון, מה עשו? לקחו את כל העושר מהעשירים לחלק לעניים, כך הם אמרו. כלומר, הכניסו לכיס שלהם, אתה מבין? לא הלכו לחלק לעניים. העניים נשארו עניים, אבל כל העושר ששדדו מכל העשירים, לקחו לעצמם, וגם אותו אחד באו ולקחו לו את הכל, והיה אותו אחד אומר, מה נשאר לי מכל העושר שלי? הקיר בישיבת חפץ חיים, זה באלוהיכם לקחת לי. זה דבר בטוח לעד עולמי עולמים. השכר של זה, מי יכול לשער? מזה אין להם שליטה, לקלקל לי, לקחת לי, אין דבר כזה. לכן צריכים לדעת, להיאבק איש עמו, שהוא פגע בו בנקודה הזו, אז אנחנו צריכים לחזק את הדבר הזה. להיות עוזרים ותומכים, וכמובן, התלמידי החכמים יבקשו האשכולות על העלים, שחלילה לא יקרה להם שום דבר, שיתברכו, וזה ודאי יתברכו. מי שעוזר לתורה, כל הברכות יחולו על ראשו, דברים מפורסמים. זה הלימוד מוסר שיש לנו בפרשה, ולהשתדל בדברים הללו, כמו שלמדנו השם בעזרנו, נזכה כולנו לאלתר לגאולה שלמה, בשורות טובות, ישועות.